יש כאלה שנים, שנים, די לא יכול לדעת בין או כלום. כי מה שהוא עושה זה ביני ובין. מה קשור עכשיו פרסים את מה שעשיתי? שטוב. לא מחפש כבוד, הוא לא מחפש תהילה עכשיו. הוא מחפש לעשות למען השם, כי כך השם רוצה, ואני אוהב אותו, ואני כל חיי הם בשבילו. למענו ובשבילו. זוכרנו לחיים, מלך חפץ בחיים, כותבת, למענך אלוהים חיים. איזה חיים אני רוצה? למענך. שכל החיים שלי יסבו סביב ציר אחד. אלוקות, אלוקות, אלוקות. אני אוהב אותך, ריבונו של עולם, אני אוהב אותך, אישה, אני אוהבת אותך, ריבונו של עולם, אני אוהבת אותך, אני אוהבת אותך. כל כולי בשבילך. אם אתה רוצה צניעות, בשבילך. אם אתה רוצה שאני אהיה מכוסה בראש, בשבילך. אם אתה רוצה שלא יהיה לי בבית טלוויזיה בשבילך, אפילו שזה קשה לי, קשה! אבל אני עושה את זה. למה אתם חושבים שהצדיקים עשו מעשים שהיה קל להם? אומרים צדיקים עשו ככה, אתה יודע כמה קשיים עברו הצדיקים? אתה יודע כמה ניסיונות עברו הצדיקים? כמה בלבולים? מה זה בא להם ככה? קמו בבוקר, נהיו הרב עובדיה, נהיו הרב שטיינמן, נהיו הרב שח, נהיו הסטייפלר, נהיו רבי יעקב אבו חצירה, נהיו בן איש חי, נהיו רבי עבדאללה סומך, נהיו הרב אלפנדרי, נהיו ככה? מי? איך? למה? מה אתה רציני? עבודה שהם שברו את העצמות. רצו לפני הבורא יתברך כמו סוס. זה ההגדרה. זה יעקב אבינו. לא נמנע מקשיים. לא נמנע מקשיים. זה מה צריך לעשות, זה מה אני עושה. הייתי ביום מחלה, אני חורב וקרח בלילה ותידת שנתי מאלה, אבל זה קשה. אבל זה מה שצריך לעשות, זה מה שאני עושה. היה קשה להיות 14 בית שבע עבר, היה קשה. אבל למדתי תורה. איך יצאתי משם? איך שיצא, הולך לישון, האבנים כבר רבות מישכב עליהם. האבנים רבות, רבותיי, הדומם הופך לחי. ויקח מאבני המקום, בעצם ראש אותם, וישכב במקום ההוא. אחר כך, ויקח את האבן. ואין, האבנים או אבן, תחליט. כשהלך לישון זה היה אבנים. אבל כשהוא ישן, כל אבן התחילה לריב עם השנייה ואמרה, לא יניח צדיק את ראשו. אז מה? וזה היה מקום המקדש. זה מקום המקדש, איפה שכב יעקב אבינו, זה מקום המקדש.